התאריך היום כ"ד בתמוז תשע"ד ז', 18 ביולי 2017. ראיון עם אליזה שיפמן, ילידת וינה, אוסטריה, 1929. הראיון נערך על ידי נאוה גיבורי מטעם יד ושם ומתקיים בביתה. אליזה, באיזה שם נולדת? נולדתי בשם אלזה. שם משפחה? בשם משפחה שטרייט. באיזה תאריך נולדת? נולדתי ב-16 לאפריל 1929. איפה נולדת? נולדתי בווינה. ממה שאת יודעת, גם ההורים הם ילידי וינה? לא, ההורים הם ילידי גליציה, פולין, ו... הגיעו אחרי מלחמת העולם הראשונה? בתוך או אחרי מלחמת העולם הראשונה. איפה בגליציה, את יודעת? אני יודעת, אמא הייתה בהורודנק, בסטניסלבוב ובבוצ'אץ', במקרה זה גם מקום מגורף של עגנון, ואבא שלי בהורודנקה. שזה מאוד סמוך, זה הכל מחוז סטניסלבוב. כנראה. מה גרם להם לעזוב את גליציה? מלחמת העולם הראשונה. הם פשוט, לפי הסיפור, כילדה שסיפרו לי, לקחו עגלה, התיישבו על העגלה, לקחו את מעט החפצים שניתן היה. הם כבר היו נשואים? לא, הם לא היו נשואים. כל אחד בנפרד? כל אחד בנפרד. אחותי ואח שלה, והייתה להם עוד אחות שנשארה בפולין ונספתה. ופשוט עם סבתא, אימא. אז את מתארת שהמשפחה של אימא, אימא, סבתא והדודים בעגלה. דוד אחד וסבתא אחת, אימא של אימא שלי. אוקיי, הם בדרך לוין, לאוסטריה, ואבא באותם שנים? בשלב אחר, על אבא פרטים כאלה אני לא יודע. או, מתחיל. אז בכל אופן, את נולדת ב-29, את הבת הבכורה? לא, אני הצעירה. הצעירה. אז יש, מה יש לפנייך? אחותי, שנה ו-17 חודשים. ושמה? יוספה. בדיוק הסבא נפטר בלידה. שמו היה יוסף, והיא קראו לה יוזפינה. אוסטריה, במה, איך קראו לאבא שלך? ישראל. במה הוא עסק? לא הייתה לו עבודה מסודרת, הוא היה קונה מוכר, איך לקרוא לזה? עסק במסחר, אוכל. פרנסה בקושי, היינו בהחלט מודעים. מזיכרונות הילדות המוקדמים שלך, את כילדה קטנה הבנת שיש קושי בפרנסה? בהחלט, אבל הילדים לא סבלו. בסך הכל הייתן שתי בנות. ואימא, מה היה שמה? הלנה. הלנה, אני חושבת. לבית בוכהיים. אימא עבדה במשהו? עשתה משהו? לא עבדה. אימא הייתה בבית. בסביבה יהודית? גרנו ב... אני חושבת שזו הייתה סביבה יהודית, אף על פי שהיו לנו חברים, שיחקנו עם ילדים ביהודים, אבל... היו גם הרבה גויים, וכבר בתקופה שהלכנו לטייל בגן, היו גם ילדים נוצריים, והצלם במקרה הזה, יש לי תמונה שהוא אומר כבר להרים את היד, ועוד לא הבנו, וכולנו מרימים את היד, בזמנו הייל היטלר, זה כבר היה בגיל 8-9. אנחנו נגיע עוד מעט לשלב הזה של... כי היו ילדים נוצריים בסביבתנו. בילדות המוקדמת היו גם יהודים בסביבה, גם גויים בסביבה. חייתם זה לצד זה בסדר? כן, כן. לא עודף חברות. לא עודף חברים שבאים הביתה כמו שהיום. אבל זאת הייתה התרבות או שאת קושרת? זאת הייתה התרבות. בוא נדבר על הבית ספר, איזה בית ספר למדת? למדתי בית ספר עממי, שבמקרה היה מול הבית שלנו, ואם לא להקדים את המאוחר, הוא הפך. לא להקדים את המאוחר. אז כאילו אני מנסה להתרכז כרגע בשנים בילדות. שבין 29 ל-38, שאז חלים שינויים פוליטיים באוסטריה. אבל בעשור הראשון, זה לא עשור, זה בשמונה...
תשע שנים הראשונות לחייך, בסך הכל איך את מתארת אותן? בפועל היו לנו קרובים שעברו דרך הגן, אוגרטן, למשפחה בווינה בנויה ממחוזות. אנחנו גרנו בצירק במחוז ה-20, ולעבור את הגינה, זה להגיע בצירק השני, ושם היו קרובי משפחה, אחות של אבא שלי, וגם בית כנסת, והיינו בקשרים משפחתיים. שומרי מסורת? כן, שומרי מסורת, והיינו עוברים... לרובע יותר טוב? רובע של ממש יהודי, הרובע השני, המחוז השני היה רק בעיקר של יהודים. אז אני כבר לומדת מהסיפור שלך שגם אבא הגיע עם בני משפחה. כנראה שכן, או שאולי הגיעו יותר מאוחר, אבל הייתה לו אחות, וכנראה, כן. ועוד, כן, היו לו עוד. ושם ברובע של הדודה, איפה שגרו רק יהודים, הרגישו שהוא שונה מהרובע שאתם גרו? זה בתור ילדה, שהיינו הולכים בשבתות בעיקר, עם ההורים, לא כל שבת, אבל הרגשנו כנראה אחרת, כי בית הכנסת בקרבה, וכבר היו הולכים לבית הכנסת, אף על פי שגם במחוז שלנו היה בית כנסת גדול. אבל הרגשנו כנראה אחרת. לפי השאלה שלך, מסתבר שהרגשנו... יהודי על מה הקפידו אצלכם בבית מבחינת הקשר לאורך החיים היהודי? היה חשוב להורים שלה. היה כשר בפירוש, הדלקת נרות. אז לא הייתה, היינו ילדות, ולא היה עניין של שיעור, לכתוב שיעורים, אבל לא כתבנו בשבת. אבל הלכתם לבית ספר. הלכנו לבית ספר כללי, לא יהודי. גם בשבת? לא, זה נתנו חופש בשבת, וכנראה גם בימי ראשון, אם זכור לי, ואחר כך היו צריכים להעתיק או לברר מה למדו, כן. זאת אומרת, לפחות אפשר לומר שבשנים הראשונות הייתה סובלנות לצרכים של היהודים, ברמה של לא הולכים לבית ספר בשבת, אפשר להשלים את החומר. לא זכור לי אחרת. יש שלב שהמצב הכלכלי יותר מבוסס, יותר מתבסס, שמרגישים פחות את ה... ממש לא. ממש מצב קשה. איך את זוכרת, אם את זוכרת, את הקשר או את מערכת היחסים בין היהודים הוותיקים של וינה לבין המאגרים שקראו להם אוסט-יהודים? זה ממש, זה גילים צעירים. לא ידעת על זה. לא ידעתי ולא דיברו על זה בבית. זאת אומרת, אבל כן את יכולה להגיד שההורים מצאו את המקום שלהם. כן, לא זכור לי שיחות בבית, מה יהיה, נפגוש, הוא אמר כך, אחרת לא. גם אותם בתי כנסת שרתו את הקהילה? כן, ממש לא זכור לי. באיזה שפה דיברו אצלכם? גרמנית. לא יידיש? ההורים דיברו יידיש, אני לא אהבתי עד היום, אני לא אוהבת, אבל דיברו ביניהם, ולפעמים גם כמה מילים בפולנית שאנחנו לא נבין. היו כאלה שנשארו בפולין? כלומר, היו להם קרובים? ודאי, כן. לאבא הרבה ולאמא אחות. יש כאילו זיכרון. בגלל שככה מאוד חשוב לי כן... להרגיש את השנים הראשונות לפני שהכל משתבש ומשתנה. את חושבת שלהורים היו חלומות להישאר באוסטרה? אני זוכרת את המעט שהיו מאורעות בארץ, ואז אמרו, דיאראבר, כנראה היו מרידות עם זה... שנים 29, לא, אני נולדתי ב-29. 36. 36, אני, כן, בת 7. מהוראות בארץ. מהוראות בארץ, וזה אני זוכרת. שמה, לא הבנתי? שיש התנכלויות של, זאת אומרת, מצד אחד אמרו הערבים, הם מכניסי אורחים. אם אתה נכנס לאוהל, זה היה הסיפור כילדה.
אם אתה נכנס לאוהל, הם יחבלו אותך ויערכו אותך. ברגע שאתה יוצא, הם יכולים לפגוע בך. אבל איך... זה מה זכור. ואז זכור לי שכנראה, כשהיו המאורעות, דיברו ביה רבר. זה אני זוכרת כילדה, אבל לא. אם היו להם חלומות... הם דיברו פלסטינה. כן, דיברו על פלסטינה. דיברו על פלסטינה. זאת אומרת, הייתה ציונות. מתחת לפני השטח, דיברו על פלסטינה. זאת אומרת, היו איזשהם חלומות לעזוב גם את וינה ולעלות לארץ. כי מה? כי היו קרובים בארץ? היו קרובים בארץ, ודאי. מי היה בארץ? היה אח של אבא שלי, שהוא היה בקבוצת שילר, ואחר כך בתל אביב. ובעיקר משפחת שטרייק בפתח תקווה, ברובה. היה שלום שטרייק, שהוא היה סופר ומנהל גימנסיה, והבת, הילדים שלו, ושאחר כך, בזכותם, אנחנו נקלטנו, והייתה בת דודה, היו קרובים בהחלט. אז היו דיבורים על תקופת המאורעות, על האי שקט הביטחוני בארץ. דיבור. אבל הייתה איזושהי משיכה בכל זאת להגיע לשם. לפלסטין, כן, בהחלט. לא עודף, כי אולי ההורים דיברו ביניהם, אבל זה באמת בגילים צעירים. היותר מאוחר אני, את כל הזיכרונות שיש לי, זה מהאנשלוס, ממרץ 38, בזה אני... תכף נגיע לאנשלוס. אבל אם... קשרים עם גויים באוסטריה, היו למשפחה, נכנסו אנשים לבית? ממש לא. יכול להיות, אם הייתי יודעת השאלה, הייתי שואלת את אחותי, אבל זה מה שזכו. אז אני מתרשמת מהדברים שלך, שהייתה ציונות, שהייתה איזו זיקה, שהיה איזשהו רצון יום אחד להגיע. בינתיים ההורים הכל. חיים, כן, חיים באוסטריה. 33, עולה המפלגה הנאצית בגרמניה. אני זוכרת שאת ילדה קטנה ואי אפשר לצפות ממך באמת לאיזשהו דיווח על הדברים. אבל אם היום אולי את יודעת, אם משהו מהגזענות, מהשנאת יהודים, מחלחל לתודעה של ההורים כבר בשנים האלה, 35-36. ממש לא זכור לי. מה שזכור לי במאומם זה כנראה באחד במאי משחקים, ויכול להיות שדיברו אם היה מקבי ואם היה שיתוף. מעט אני זוכרת, ונסו עם אופניים מקושטים, ואבא שלי אמר משהו בנושא על האחד במאי. מעט, ככה... זה אומר שהוא היה סוציאליסט, לפחות עם איזה... הוא התעניין בזה, כן, בנושא. אבל... בכל אופן, את, זו ככה באמת השאלה האחרונה, לפני שאנחנו נכנסים לשנת 38, את כילדה מילדות יודעת שאתם יהודים? כאילו המילה הזאת, הנוכחות הזו, קיימת בתוך ההבנה שלך כילדה? אני יודעת שאנחנו יהודים, ודווקא לא כולם נראים כלפי חוץ, כמו, לא רוצה להגיד אינטליגנטים, אבל גם מסודרים חיצונית. הייתה ילדה שמנה, ותמיד עם כובע ועצמות, לעומת הנוצרים שהם יחד, בתמונה לבושות יפה ואחרת. אז היה קצת קטם לא יפה. זאת אומרת שהילדות היהודיות, הסביבה היהודית נראתה פחות ייצוגית, פחות מטופחת. אבל הכל במעט מאוד, כי רק עקב השאלות זה מתעורר, אבל זה לא... מי שנוח. כן, אני רק חושבת, את מובילה אותי לזיכרון שאני יודעת, תמיד דיברו... שחשת משהו. שמשהו, כן. שגם אפשר אולי להניח ממה שאנחנו שתינו יודעות היום על העולם, שהייתם מהגרים, נתלשתם ממקום אחד, וזה תהליך מסוים של כמה שנים לסגל את המנהגים ואת התרבות, והייתם סביבה של מהגרים, לפחות שלך. בהחלט. לא הרגשתי שייכת ב-100%, אבל זה היום אני חייבת להגיד. אבל בזמנו הלכנו לבית ספר, חזרנו לעשות שיעורים, שיחקנו עם הילדים שגרו ממול, שהם היו יהודים, והלכנו לגן,
והמשפחה. המשפחה של אבא. עד 38, עד 38. זאת עד האנשלוס. חוויתם אי פעם משהו שהיום אנחנו קוראים לו אנטישמיות, של פגיעה, של העלבה, של הצקה, של בריונות? עד אז לא זכור לי דבר אחר. גרנו, גם אח של אמא שלי, היו שלבים שהוא גר איתנו בבית, כי הוא היה רווק, ולא, כנראה לא היה מסודר, אני לא יודעת בדיוק, אבל היה איזו תקופה שהוא נאלץ לעזוב עבודה, להתחבא, ואני לא יודעת למה, אבל הוא היה אצלנו בבית כאילו בהיחווה. איזו תקופה, זה ידוע לי, אבל פרטים. ולדעתך זה עוד לפני האנשלוס? זה לפני האנשלוס. היו תקופות. ואז קורה מה שקורה 1938, כמו שאת אמרת, חודש מרץ, מה בעצם קורה? זה קורה ליל שישי, הרדיו פתוח, ואני שומעת, אז אני כבר בת 29, אני אני עוד עושה חשבון בגרמנית. אני יודעת, אפריל 29, אז את בת 9 בדיוק. חודש לפני. ואני שומעת את ראש עיריית וינה, ממשלת אולי שושניק, אם זה השם ידוע, והוא אומר, ויש הפלישה או האנשלוס, הוא אומר, לא רציתי לשפוך דם נקי, ולא לא את המילה נכנעת, קיבלתי את הכניסה של הגרמנים. זה אני זוכר, לא שסיפרו לי, אני שמעתי במאוזניי ואני... מה היה בהכרזה הזו שלו, באמירה או בהקלטה של זה, שכל כך נצרב בזיכרונך? כי זה היה ליל שישי, היה שקט, היה רעש, כבר היה ההמנון הגרמני, וכנראה מציל רעש, ואני כבר פחדתי, אני זוכרת, היינו מפוחדת, הייתי מפוחדת, וכנראה הסביבה הייתה שקטה, סבתא, אמא, אבא ואחותי, אנחנו יושבים ליל שישי, והיה ליל שישי, היינו אורחים שבת, ואנחנו יושבים ומקשיבים, ולי זה חלחל. והפחד הזה שאת מתארת, שישר חשים בו, הוא פחד כי ראית אותו על הפנים של המבוגרים? לא, כי אני שמעתי, אני לא יודעת. אולי ראיתי גם על הפנים, אבל... בעצם מה שאת אומרת, שהבנת דרך השידור הזה, שמשהו, של היהודים משהו... עומד להיות משהו לא טוב, שהגרמניה ויהודים כן. זה איזשהו חידור. לא רק כזה. יהודים, על וינה, על המקום וינה. שאני חיה בו. הבנתי. משהו בעובדה שהמדינה נגזלה באיזשהו אופן, או קרה משהו. נכון מאוד. איך באופן מעשי את מתארת, או לא דווקא מעשי, איך את מתארת את השינוי שעובר עליכם בשבועות הבאים? אני יכולה להגיד ככה, זה מרץ, אפריל זה פסח. ואמא שלי דאגה שבפסח, במעט כסף שיש, אבל שנתחדש בבגד. ואחותי ואני הולכות לתופרת, מחליפים את המעיל מצבע דהוי, הופכים את המעיל, כפתורי זהב, הופכים אותו לצבע כהה. אנחנו הולכות ברחוב, ועוברת, ובדיוק שיירה של היטלר עובר ברחוב ראשי או כמעט ראשי. היטלר עצמו? היטלר עצמו קדימה, והאנשים עומדים משני צידי הרחוב. זה אחותי ואני שתינו הולכות, ואני רואה ושומעת את השיירה עוברת ברעש, ואנשים צועקים הייל היטלר כבר, אפריל, זה קרוב לפסח. וכשאת ואחותך... נזכרות בזה היום, איזה סוג של זיכרון. זהו, אחותי, דיברנו הבוקר ואני סיפרתי חצי מילה שיש לי רוח, ואחותי אומרת, אני לא כמוך, אני לא חוזרת על הדברים. גם, אולי גם לא, לא אין לה נכדים, ואני היה לי שורשים, כמעט ל-11 הנכדים חזרתי על הסיפור, והם כבר יודעים, חלק יודעים בעל פה.
ואני, אז פחות החלפנו דעות בינינו. אבל הסיטואציה הספציפית הזו, שכולם מראים, היילי היטלר, אתן מבינות שזה משהו? משהו, אני מבינה, אני מפחד, הכל, קודם כל פחד. ואני לא, מה שכן, כבר שבוע אחרי זה או משהו כזה, אני עוברת בית ספר יהודי. נדרשת, מצטווה או ש... אני כנראה נדרשת שכבר לא ללמוד בבית ספר שהוא מול הבית שלנו. אני בכיתה ד' אני חושבת, ועוברת וצריכה לעבור את אותו גן שהיינו הולכים לדודה. ושם יש בית ספר יהודי ואני הולכת לבד וכל בוקר הלוך וחזור. לא זכור לי, לא עם ליווי ולא, אבל אני הולכת לבית ספר יהודי. ואחותי כבר נכנסת לגימנסיה, וחייס גימנזיום, חיות, זה היה פרופסור, והיא מתקבלת אחר בחינות מיוחדות, והיא התקבלה לכיתה הראשונה. וכמה שנים היא גדולה ממך? שנה וחצי. שנה וחצי, וזה כבר גימנסיה. והיא גימנסיה, אז כנראה אני דלת או היי, והיא כבר, אולי נכנסים בהיי, כבר נכנסים לגימנסיה. אז יש בית ספר יהודי, כל, הוא שונה באופן מובהק ממה שלמדתם? לא, גם לא הרבה זמן למדתי שם. אחר כך הפסיקו את הלימודים כבר בכלל, כי 9.5 כבר, סוף השנה כבר... זאת אומרת, עד סוף השנה עוד למדת? עוד למדתי קצת, כן. והוא לא נמשך לי? אני זוכרת את שם המורה, תמיד. נורה ברסטיאן, כתבתי, יש לי ספר. היא הייתה יהודיה. כנראה. מתקבצים. פתאום כל הילדים היהודים שנאלצו לצאת מבתי הספר הציבוריים, יש שם בתוך בית ספר, בשיעורים, דיבור על מה שקורה? כלום, אין לי כלום. על הבית ספר היהודי, אני זוכרת רק מעצמי, אפילו בת אחת לא זכורה, אני חושבת שלמדתי, אם זה אחרי הפסח, וגומרים ללמוד בחודש... ולמה לא המשך בספטמבר? זהו, שכנראה כבר לא הלכו לבתי ספר. אז בוא נראה איזה חוקים את יודעת שהיו נגד היהודים בתקופה הזאת. זה ודאי, זה זכור. אני יודעת שזה כבר המשך סיפור מה קרה בפועל. אז אני אשאל ואחר כך תמשיכי מהמקום שאת רוצה. החוקים אני לא יודעת. אבל בפועל, ציירו על הרצפה מגן דוד, ותפסו יהודים ברחוב עוד רגע. עוד רגע נגיע באמת לשלבים האלה שתופסים יהודים, מה שרצית לספר. אבל ברמה המיידית, קודם כל החלפת בית ספר, אני שואלת אם ברמת הפרנסה של אבא הוא יכול היה להמשיך לעשות את מה שהוא עשה או שזה נסגר בפניו? אני, הוא היה הוא עבד, היה לו דוכן באיזה כניסה של בית, והוא מכר פירות וירקות. אני לא חושבת שזה היה בהמשך של התקופה הזאת. היה גם שהוא היה מביא לנו דוגמאות של בגדים לתינוק, והיינו מלבישים את הטדי שלנו, את הגדוב הגדול. בזה הוא עסק, זה מה שאני יודעת, אבל... אז לא. את אומרת שגם מתחיל להיות לא פשוט לא. ללכת ברחובות. מאוד. כי מה קורה? כי במקרה הזה תופסים ככה זה... איך הם יודעים שאת יהודיה? את אבא, לא אותי, אותם. איך יודעים שאבא יהודי? איך יודעים? הצטוויתם ללכת? עדיין לא. עדיין לא. אז לפי מה לפי יודעים? לפי מה יודעים? אולי שואלים? ואז הם נאלצים להתכופף עם דלי וזה, לנקות את המגן דוד, ודברים יותר קשים שגוזרים את הזקן. אבא שלי לא היה לו, אבל יהודים אחרים גוזרים את הזקן. ובעיקר הסיפורים שאני שומעת, זה מחלחל וזה מפחיד. מי עושה את הפעולה הזו של לתפוס יהודים ולהכריח אותם לנקות את המדרכה? כמובן אס-אס, אס-אה. מיד אח, הבגדים החומים, פחד, הבגדים החומים שלה. האוכלוסייה לא יהודית משתפת עם זה פעולה? אני נמוס, לא יודעת. עומדים בצדי הרחובות, נותנים לזה לקרוא. אני לא בחוץ, מה שפחות, אני בבית. אני
זכור לי עומד קומה שנייה, מסתכלת מהחלון, עם בא איזה אוטו, ודוחפים יהודים למקום בית הספר שהוא הופך לקונסטרנציון שלה, למחנה הסגר ודרגשים. למה הוא הופך למחנה? למה את קוראת מחנה הסגר קודם? מקום מעצר, מורידים דרגשים, מורידים, כמו שהיום זה קרשים שמניחים על זה איזה מקולה או משהו, מורידים, כנראה שזה מקום הלינה, ואני רואה את זה מהחלון, דוחפים אותם, בא אוטו שחור, כולו סגור, רק למעלה גלגל, וכשראיתי בארץ אוטו תנובה, נוסע עם גלגל למעלה, היה לי קשה. בעצם מול הבית שלך, מה שהיה קודם בית הספר, יש עכשיו יש מחנה מעצר. ואת יודעת שאנשים שמובאים לשם הם בדרך כלל יהודים? בדרך כלל יהודים. בדרך כלל עצורים. מה קרה? לאן הם נשלחים? אחר כך הם כנראה נשלחים. כי יש לי המשך, יש יום כיפור. הכל עוד ב-38. שנייה, למה עוצרים בשלב הזה יהודים? למה? כי זה כנראה... כאילו, המשפחה שלכם גם חשה שזה יכול להגיע אליה? כן, כן. באו אלינו בלילה, זה סיפור. אם נגיע אליו, באמצע הלילה דופקים בדלת, נכנסים החיילים. אבל רצית לספר משהו קודם שקשור ליום כיפור. לא, אז אחרי זה יום כיפור. נכנסים, ואחותי ואני מחבקות את אמא, והחיילים אומרים, אולי זה באמת יותר מאוחר, כי הם נכנסים לכניסה, זה עוד לא לך, וכולנו עומדים, שלושה מבוגרים, סבתא, אבא ואימא, ושתינו, והחיילים אומרים, מה, אנחנו צריכים לקחת מפה שני אנשים, והיות ואנחנו מחבקות את אימא, אז לוקחים את סבתא ואת אבא שלי למעצר, ובבוקר אנחנו לא הולכים לבית ספר, ואימא שלי רצה ומנסה לשחרר אותם, ואז אומרים, תרוצי הביתה, כמובן, עם מגלב או איזשהו, וסבתא שלי מגיעה אחרי כמה שעות, ומספרת שהיא אמרה לחייל, נו, ומה יהיה עם הבן שלי? זו לא הבן שלה, כמובן. אז אמרו, אופי מפה מהר, לכי מהר, תסתלקי מפה. ואחרי כמה ימים או יומיים, אבא חוזר, העירייה, זה נקרא קולטוס גמנדה, כנראה משחררים, או לאט לאט, אבא הגיע הביתה. אני, לא היו מכות ולא היו עינויים, הייתה, עצרו, ולי זה מספיק. אני לא יודעת. זאת אומרת, יש להם נתונים ורישום, איפה גרים יהודים. הם דופקים דלת אחרי דלת בבניין. בדרך אגב, אני ממש לא זוכרת אף שכן או שכנה שאנחנו גרים בבית משתי קומות או שתי קומות. אנחנו קומה שנייה, זה בטוח. שזכור לי מישהו שאני מכירה או שלום, כלום. לא ילדים ולא משפחות מבוגרים. מה שכן, מי שפותחת את השער וסוגרת, house tour, מה שנקרא, אותה אני יודעת שהייתה איזו אישה שהייתה דואגת שבאחת, בעשר סוגרים את השער הראש, את הדלת הראשית. זה... אבא או סבתא מספרים משהו? מה חקרו אותה? מה שאלו אותה? מה אמרו להם? לא, לא. זה פעם אחת, ואחר כך קורה פעם שנייה. מה קורה פעם שנייה? ואז כבר אנחנו... פעם שנייה זה אחרי לילה בדולח? לא. לפני, וזה, אני חושבת שזה לפני, ואז נכנסים ודוקרים, יש לנו בכניסה מין שולחן ומפה, או, ואז דוקרים, מה זה שם למטה? ואז הם אומר, אנחנו אומרים, אבא שלי אומר, מזוודה, מזוודות, אנחנו נוסעים לפלסטינה, ואז הם אומרים, ברוך השם שמתפטרים מאוד חזיר יהודי, במוזנאי. וזהו, ועוזבים אותנו. אנחנו נלך קצת אחורה. כן. זאת אומרת שהחיים כבר מקבלים צורה שונה לגמרי, הפחד באוויר, הפחד לצאת החוצה, הפחד לבוא במגע. יש... סיפורים מספרים שאיך שהם נכנסו, נכנסו לחנויות של היהודים, כמובן ברחוב הראשי, ולנשטיין שטרס, איזה הרחוב הראשי בווינה, בווינה נכנסים
לוקחים סחורה וכותבים בפתק, אנחנו נחזיר לכם, תרשמו מה לקחנו, זה רק לצורך גרמני, כמו זהו, וגם שוברים זכוכיות במקום שלא נותנים להיכנס, או בשבת יהודים לא פותחים את החנות. זה גם ידוע שיש התנכלויות אישית. מה שאנחנו מכירים, המושג הזה, היטלר יוגנד, בריונות של צעירים. כנראה רק לפי סיפורים, אבל לא מעשית, ואני אישית. רק מאבא שלי שמענו מה היה ברחוב, עצרו את זה, נתנו לו לנקות, העליבו, השפילו. מקומות ציבוריים, לא הולכים כבר. יש לפה? איסור להיכנס. יהודים וכלבים, היה כתוב בפירוש, אין כניסה ליהודים וכלבים. על מה? על... על אפילו בגינה. יש הרבה. ואנחנו בסביבה, מולנו, חוץ מבית ספר עממי, יש בית ספר תיכון. יש לנו תמונות, עוד היינו בווינה, אחר כך פעמיים אפילו היינו. ואני רואה את הרחוב, אני רואה איפה סבתא שלי הייתה יושבת בחוץ, ואוכלים גלידה, זה בימים הטובים, אבל אותו רחוב. אבל בזמננו, לא, אני לא מטיילת. היו לנו קרובים, עוד בימים יותר טובים היינו נוסעים למחוז אחר, אבל בתקופה הזאת, יושבי בית יושבים. נעצרים, מצמצמים כמעט. אמרת שקורה משהו ביום כיפור, מה קרה? ביום כיפור, ההורים הולכים לבית הכנסת, אחותי ואני נשארות בבית, ואז יוצאת הודעה שבסיום הצום, פחות או יותר אחר הצהריים, שכל היהודים צריכים ללכת לווסטבן, לרכבת המערבית, כי צריך לצאת מפה. ואני מדברת עליי. אני שוב פעם, מה יהיה? ההורים יחזרו, ניסו לרכבת, מה יקרה? איך, מה יהיה? אנחנו יושבות בבית. היה איזה מנהג שישבו, פיזרו אפר ואכלו ביצים קשות. היה מין אבל כזה, ההורים חוזרים. איכשהו זה מתפוגג, השמועה, הייתה שמועה ולא קרה כלום. אבל לפני זה עצם השמועה נשאר. זאת אומרת, יש איזה איש שקט שהולך ומסלים כל הזמן. כל הזמן. הרגשה שמשהו לא טוב עוד עומד לפניכם. ולבליל הבדולח. שזה קורה בנובמבר. שזה קורה בנובמבר. משהו ברחוב שלנו. או שעוד פעם עוצרים אנשים, או מי שעובר ברחוב, או שדופקים בדלתות, ואבא שלי יורד למטה ועומד בסקרן לראות מה קורה, ואני למעלה בחלון, אבא, פאפי, תעלה למעלה, פחד, מה? לא קרה, בפועל לא קרה כלום, הוא חזר, אבל כבר ברחוב, אז ברחוב, בואו באותו יום, ממש בלילה, או יום לפני, או יום אחרי ש... אז יש מאומה, יש אנטיש, יש איש שקט. ואז מסתבר שאבא שלי דאג כנראה, או איכשהו סידור את הניירות. רגע, לאט לאט. ליל הבדולח, אנחנו יודעות במה מדובר, ניפוץ של חנויות, של בתי כנסת, שריפת ספרים, מעצרים. חלק מכל הדבר הזה הגיע אל המשפחה שלכם? בפועל לא. ראיתם פגיעה ברכוש יהודי? שמעתי, הכל שמועות, שברו את החלונות, כמו שאת אומרת, עצרו אנשים ברחוב, היכו, בעיקר עצרו למחנה, מחנות מעצר, ופחד. המילה דחאו, כן, דחאו, מאוד אני שמעת כבר על דחאו, לא אושוויץ, דחאו, דחאו, נכון מאוד. עבור המשפחה אני מבינה שזה רגע של טלטלה והבנה שצריך לעשות איזושהי פעולה. כן או לא? כן, אבל לא הילדות, אנחנו... אבל זאת אומרת, אבא מתחיל... מפסיקים ללמוד, אנחנו בבית. אבא כנראה עובד או שרץ לעירייה או למוסדות לסדר ניירות.
אנחנו מקבלים עזרה מדוד של, מקרוב משפחה, בן דוד של אמא, שמסדר כנראה את הסרטיפיקט, את ה... הוא חי בארץ? הוא כבר נפטר, יש לי במקרה לא, קלטת. לא, אבל באותם ימים... באותם הוא... ימים הוא בשוויצריה, הוא זמר. הוא היה שר בבית הכנסת, ו... חזן גם. חזן. ומאוד קול יפה, הסיפורים שאנשים היו עומדים ברחוב, מקשיבים. סיפור עצוב, הוא נשאר בודד מהמשפחה שלו. המשפחה, הוא למד בחדר, חזר הביתה וזרקו, נפלה פצצה בפולין על הבית. אבא, אמא ואחיו נספו והוא נשאר בודד. ואז אמא שלי מבקשת את סבתא שתארח גם אותו. וסבתא, וזה מאוד קשה, כלכלית. והוא כנראה קצת אצלנו, ככה זכור לי, כי הוא זמר ומנגן מפוחית פה. יש לי פה את המפוחית. ובאותם ימים הוא בשוויץ. הוא בשוויץ. איך הוא הגיע לשוויץ? כאן, הייתה איזה משלחת, הוא באמת זמר, כבר שר בווינה. והוא הגיע בשוויץ כאיזה סיור או הופעה, ופוגשת אותו משפחה, בחורה ממשפחה מאוד עשירה ובמצב טוב, ואיתו אני אתחתן. והוא יש לו, הוא באמת יש לו כסף, והוא עוזר לנו, הוא כנראה דואג לסרטיפיקט. שאנחנו להורים ולך שתי אחיות. למרות שאת לא אומרת את הדברים בצורה ברורה, את אומרת שזה כנראה וזה, יש מצב שבו נתונים היהודים בווינה והמשפחות שלך, מצד אבא ומצד אמא, וזה נקודת זמן שמי שיכול רוצה להיחלץ ממנה. כן. ואז נרתם לעזרה אותו בן דוד של אמא, שנמצא בשוויץ ויש לו אמצעים. בדיוק. וגם נולד לו בן. כי השאלה שכל הזמן רציתי לשאול אותך, כי ידעתי שעליתם לארץ בצורה... כן. כתיירים. נכון. אז כסף הרי לא היה במשפחה, נכון. כי אבא היה רוכל. נכון. אז הדבר הזה מתבצע בעזרת בן דוד. ואימא שלי כל החיים... איך שהם באים ומתאקלמים, זה סיפור, אני לא כרגע. הייתה מחשבה אולי לעבור לשוויץ? לא, אנחנו עברנו דרך שוויץ, כי שם קיבלנו את הניירות כנראה בבאזל, ועוד אפילו הדוד, הבן דוד מטייל איתנו בברן, ואנחנו רואים את הדובים, קופצים, וככה מטיילים בשוויץ הניטרלית, היפהפייה ועולם אחר. יצאתם מהבית, פשוט... נסענו ברכבת, עוד לקחנו ציורים, אחותי ואני יושבות בקרון ומשחקות, מקשקשות, ואנחנו נוסעים בלילה, בדצמבר, נוסעים לשוויץ. מבחינת השלטונות האוסטרים, מותר לכם לנסוע? מותר לכם... אם יש ניירות, כנראה. אם יש ניירות, כן. כנראה הכל היה מסודר. או אם יש כרטיסים? כן. לא זכור לי ויכוח או דיבור או... הנושא הזה מסודר, אבא מסדר. כלומר, עדיין מותר לצאת, אפשר לצאת, אם יש לך אמצעים, אם יש לך כרטיסים, אם יש לך איזשהו... אנחנו כן הצלחנו לצאת. אמנם סבתא שלי נשארה, והיא יוצאת השנה אחרי זה, יש לה אפשר, איכשהו מישהו עוזר לה, ואני לא יודעת איך, והיא מגיעה למאוריציוס. וחייתה שנה וחצי במאוריציוס, ובאה... היא הגיעה עם האונייה פטריה. כן, בדיוק. היא הגיעה עם פטריה. ואחר כך היא באה לארץ, חייתה איתנו איזה... אני כבר בקיבוץ, אחותי ב... נגיע לזה. כן. אז אתם נוסעים ההורים ושתי הבנות לשוויץ. עולם אחר, משפחה עשירה, לא יודעת מה לעשות עם הכסף. בבית יפה ושלג, והאימא... בעלת הבית אומרת לנו, לא לדרוך על הפרחים, זה אמנם מכוסה בשלג, זכור לי. וכשאנחנו עוזבים, היא אומרת, תשלחו לי גרייפפרוט מפון פלסטינה. ואנחנו מבלות שם, אחותי ואני, ומשחקות עם הבובות של המשפחה, ונולד, לבן דוד נולד בן, שמו טדי, תיאודור, תיאודור הרצל, תיאודור, ואבא שלי הסנדק,
זה היה חודש ככה, וביד אנחנו נוסעים, טוב, זה המשך, טריאסט. דרך טריאסט. דרך טריאסט. עכשיו, היום היה בעיתון או אתמול, קראתי על טריאסט. שם יצור באוניות. גלילאה, באנו באונייה גלילאה. באתם באונייה גלילאה. היו שם קבוצות של עליית הנוער גם? אנחנו עם משפחות, בעיקר מבוגרים. אני עולה עם אבא שלי לסיפון, אחותי ואימא שלי עדיין בקבינה. ולדעתך ההורים כבר ידעו אז שהכוונה היא פשוט להיעלם פה יחד? באנו לארץ, לרמת גן. מיטות ברזל של הסוכנות, מארחים אותנו. כעבור יום, יומיים, באים מפתח תקווה, מה אתם עושים פה? בואו אלינו, כל משפחה שאתה. אבל אם את אומרת מיטות סוכנות, אז זה נשמע כמו עולים חדשים. נכון. ולא היה לכם כסף לסרטיפיקט. נכון. או שאולי המשפחה שלמה את הכסף הזה? לסרטיפיקט ודאי. אבל, כן, אז הגעתם באופן רשמי כעולים. כן, ירדנו בנמל תל אביב, סיפור בפני עצמו. אני רק אומרת שהגעתם כעולים, ואחר כך החלטתם. לא, הגענו כעולים, אבל זה היה ברור שאנחנו באים לחיות בפלסטינה, בעזרת הסרטיפיקט של הדוד, של הבן דוד. שדרך אגב, יש לי פה קלטת של... והבן שלו, זה במסוגריים, הוא מנגן פסנתר, והדוד שר, ושלחו לי את הקלטת, ואנחנו עוד לא הפכנו את זה לדיסק, וזה... לא שמעתי את האופרה. הוא נשאר כל השנים בשוויץ. הוא נשאר בשוויץ. אז אתם מגיעים ארצה, ממש ערב פרוץ מלחמת העולם השנייה. לא, ינואר 39. ינואר 39. בסדר, חצי שנה במושגים היסטוריים. קרוב מאוד לפרוץ מלחמת העולם. ולניתוק של אירופה שהכרתם, של אוסטריה, ממה שמתרחש כאן. באיזה חודש עלתה סבתא? סבתא שנה וחצי אחרינו. ב-1940. כן. איך את מתארת את ההתאקלמות, הסתגלות? טוב. ביום וחצי או יומיים ברמת גן, ברחוב הרועה, ובאים מפתח תקווה, למה ידעו שאנחנו ירדנו בנמל תל אביב, דוד שלי, אח של אבא, שהוא גר בתל אביב, ושהוא היה בקבוצת שילר, אבל הוא כבר עובד במרכז קופת חולים. אז יהושע שטרייט מקבל אותנו. יהיה שמך בישראל אליזה, ושמך יהיה יוספה. עד היום היא כועסת, כי היו תמיד שני שמות. היה יוזפינה דבורה. למה הוא לא קראו לה דבורה? אז זהו, ככה הוא מקבלים אותנו, ואנחנו הולכים עם הדוד לרחוב ריינס, ובדרך אני רואה חמור וגמל, מה זה באמצע תל אביב? בווינה אין חמור וגמל ברחובות. זה הירידה הראשונה מהנמל, כמובן ערבים לוקחים אותנו בסירה מהאונייה, וזה הנמל תל אביב, זה די התחלה, ינואר 39, זה היום הראשון. ואז אני פוגשת את הבן שלהם, הבן דודי, שאול. שאול שטרייט חי עד היום בפתח תקווה, ברמת גן. וזהו, ואחר כך פתח תקווה, כל שטרייטים בפתח. גם דן כנר קרוב אותו דבר, עד היום דן כנר. מה, דן כנר קרוב שלה? הוא נשוי, אבא שלו, אח של אבא שלו נשוי עם בת דודה, בקיצור. ובכל שבת נפגשים באים לבת דודה בפתח תקווה, שבעלה רופא עיניים מפורס, כנוע, דוקטור קאנר, מקבל בבילינסון את כל הערבים, ואנחנו נפגשים עם הילדים, שמחה וססון, ילדות טובה. כל העולם שהשארת שם מאחור, וינה, האנשלוס, רק בראש. ובעלי טוען, אני, עד יש לי כמה לילות שאני צועקת. ובעלי נוגע בי, ואז אני צועקת עוד יותר. הוא אומר לי, תלכי לפסיכולוג, תלכי לרופא, תלכי לפסיכיה. יש, עד היום קורה לי. שמשהו מה... אני פחדתי. אני מודה, אני פחדנית, או אני, זה חורט בי, הזיכרונות האלה, זה... קשה לי.
מישהו מבני המשפחה שנשאר בווינה נספה בשואה? בווינה לא. אבל בפולניה אחות, כן. ומצד אבא? האזור בפולין שעליו מדובר זה אזור שהיו בו אתרי רצח נוראים. בטח, בגליציה וידוע, כן. יש לי מכתב שאחד האח כותב אנקל נקומה וירצ'ן קימן. הוא כותב, בהולנד יש לי גם דודה, את חיה בהולנד, אחות של אבא שלי, שהולנדים מחביאים אותה ואת בת דודתי במעליית גג. ואז הם יודעים שהם הולכים, והוא כותב לו במכתב גלויה, והגלויה מצולמת בספר, והוא כותב לו אונקל נקומה. בוא תגידי את זה בעברית. דוד נקמה עוד יבוא. הוא כותב להם את זה כי בזו, לא כמובן היו סנזורה וקראו את התוכן. ויש לי את הספר הורודנקה. וזהו, ואנחנו מתארים, ומגיע חג שבועות, והולכים למגרש המכבי בפתח תקווה, ורוקדים אורו אחים, נעלי הר ציון, ואנחנו שתי ילדות, אמא שלי מלבישה אותנו מה שיש, ואנחנו כותפים פרחים בלילה, מאיזה גינה, לא גינה, מפרחי בר, ועוברים אנשים, ואומרים, מה אתם עושים פה? יכול להיות נחש. באמצע, בערב, ככה שיהיה לנו זר. וככה, לאט לאט, אני זוכרת, אני הולכת בלילה לקאנר, למשפחה, לשמוע את כל ישראל בעברית. לא, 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 זה היה כל לילדים, פינת הנוער, או שבערב לשמוע, ואצלהם לנו כמובן אין רדיו. אמא שלי עובדת בכפר סירקין, בכביש, לובשת מכנסיים, אישה בת ילידת 1902, אז היא בת 37-8, שאנחנו בארץ, ואבא עובד ברפיח, ומחליפים עבודות. איזה רפיח? במחנה רפיח? בדרום, שבוע שלם, ולא חוזר הביתה, רק בסוף שבוע. ואחותי ואני הולכות, וכמובן אנחנו מתקבלות לגימנסיה של שלום שטרייט, ובאבת שלו, אסתר שטרייט, הסופרת לימים, היא צעירה מאיתנו, אבל אימא שלה אישיות בלתי רגילה, מקבלים אותנו, ואז אימא שלי עובדת אצלהם קצת בעוזרת בית. וככה, לכל יום קצת ועוד קצת מתארים ולומדים עברית. אנחנו עומדים בבית ספר והילדים סביבנו, אז עוד לא הגיעו ילדים ועומדים, איך מה פתאום באתם? וקצת צוחקים, העיניים הסיניות שלי, ולאט לאט לומדים, גם בחוץ לארץ למדנו עברית, אמא שלי עמדה על זה, הנה ניחה פיצה, בעברית תקנית. תקנית. ולאט לאט, אבל טוב. אבל כשאני יודעת היום שאת מייסדי קיבוץ חוקוק, והיית בפלמח, נכון? נכון. תכף נדבר על זה קצת, אבל... אז אפשר להגיד שההסתגלות שלך, ההשתרשות שלך, כל המילים האלה היו במאה אחוז של הצלחה. אני חושבת. הפכת להיות מאוד ישראלי. נכון מאוד. אני עד היום יש שירים. מה, את מכירה את השיר הזה? אני אומרת, ודאי. אמנם באתי והכניסו אותי לכיתה ב'. והמורה כתבה על הלוח, להעתיק עמוד בכתב יפה. להעתיק? לא מכירה מילה כזה. עמוד? זה עמוד חשמל. באתי הביתה, בוכה, אמא, אני לא מבינה כלום. בכיתה ב', טוב. לא, זה היה, כנראה היה כיתה ד', אז הורידו אותי לבית. בקיצור, שתינו יחד קופצות כיתות, לא למדתי ד', ולא... הגעתי למקום הנכון, אחותי חסרה לשנה. ואנחנו לומדים בגימנסיה, ואז יש לי כבר חברות בעברית, ומהמשפחה, ואסתר, הנערה הזאת, היא חלתה בשיתוק ילדים, והיא צולעת, וההורים מסדרים לה טבעות בכניסה לבית, ואנחנו באות לאסתרקה, ואנחנו מתנדנדות, וכביכול חברות, אבל היא צעירה מאיתנו, וזה
זה לא בדיוק, אבל מקבלים אותנו כל כך יפה, ולבוא לאכול מדי פעם ארוחת ערב, אצלהם זה דבר גדול, כי... איך התגוררתם? פתח תקווה, פתח תקווה. אני אקח אותך ככה בשביל לסגור את הסיפור של אירופה, רגע לשם, ואחר כך ככה אני אדבר על ה... ככה, על החיים הבוגרים שלך, או חיי פה וחוקוק, ההגעה לחוקוק, שנות מלחמת השחרור וכו'. אבל אני רוצה לסגור את הסיפור של אוסטריה. כן. היום, זאת אמירה מאוד נפוצה, שהאוסטרים הם יותר אנטישמיים אפילו, אני לא יודעת. בכל אופן מציינים בשנים האחרונות את האנטישמיות באוסטריה כמשהו ככה שמאוד ייחודי לאוסטרים. מה את חושבת על זה? זה מתחבר עכשיו לסיפור שלכם? זה משהו ש... בדיעבד את חושבת שהוא נכון? בפועל, היום בראש שלי, אני חושבת שזה נכון מאוד, אף על פי שאישית, אני יכולה להגיד, חוץ מהסיפור שהתחלתי להגיד, שאנחנו עומדים בגינה ציבורית ובמעגל, והצלם אומר להרים ידיים ולהגיד, הייל היטלר, לא נפגשתי במקרה כזה אישית. אבל מה שראיתי מהחלון, זה תמונה... אנטי-יהודית, וזה היה גסטאפו, זה היה האס-אס הגרמנים, לא וינאי. הייתה חנות למטה שהלכנו לקנות סיגריות לאבא, או שממול היה איזה, קנינו איזה לבן כזה, פרו-פרו קראו לזה, כמו שהיום עם פירות ורוד, בימים יותר טובים, אבל אישית לפגוש גרמני או שכח כלום, כלום. מישהו במדים של נאצי. ממש בפועל, חוץ מה שבלילה שהיו אצלנו. אז למה בכל זאת את חושבת? בגלל... רק בגלל היום הפוליטיקה והכתיבה והוולדורף, אני לא יודעת מה שמו היה, שהיה גרמני שהוא היה... היה איזה ראש ממשלה שהוא היה ידוע נאצי. בתקופות, כן. אז רק מתוך ידע ש... שעיתונות ואני קוראת... אבל זה לא משהו שאת יכולה להגיד עליו מה... לא, בפועל אני באמת לא יכולה להגיד, אבל אני מאמינה ב-100% שזה ככה. עכשיו... לא ניסו גם להציל אותנו, לבוא אלינו מישהו, לא היה כזה דבר. כשסבתא הגיעה עם אמא פטריה והגלו אותם, העלו אותם מלוניות ושלחו אותם למאוריציוס, העובדה שיש לה פה בת ואולי עוד קרובים לא יכלה בגילה להשאיר אותה בארץ? שום דבר. הגלו אותם. לקחו, זה הם... לא מזמן היה על האונייה, איך קראו לה אירופה ה-20. האונייה המפורסמת שהגלו... אקסודוס. שהגלו אותם חזרה לגרמניה. היום שאני קוראת את זה, אני יותר... איך סבתא שרדה את השנים במאוריציוס? כן, זכור לה באוהל, הדליקה נרות בשבת, זה זכור לה. והייתה חבורה, ממאוריציוס, אני גם לא הרבה דיברתי, כבר הייתי בקיבוץ. ההמשך הוא באמצע, אחרי שלמדנו בפתח תקווה, ובסך הכל בבית ספר, בגימנסיה עד כיתה ח', וגם היו צריכים לשלם, וכמובן גימנסיה זה הרבה כסף. ואז אמא שלי התעניינה, אמא בעיקר, אבא עבד הראש שלו. והגענו לחוות הלימוד של רחל ינאית בן צבי. ירושלים. ירושלים, שנתיים. ושם גם לימודים וגם עבודה. ואמא אמרה, מקצוע. מה היה מקצוע? או לעבוד בלול, או בכברת, או בגן ירק. ואחרי שנתיים הגיעו חבר'ה ממקווה ישראל, יוצאים להכשרה, לפלמח, כמובן, הכיתה, או הרבה בנות, וככה המשך. המשכנו והגענו לגינוסר. אבל שם זה ימים טובים. באים ילדים מסורים, באים לארצה, ילדי עליית נוער, ללא הורים, שהלכו ברגל ונקלטים. ורחל ינאית, אנחנו עובדים בצמחי נוי, ובבוקר, ידיים קפואות, קוטפים את הפרחים ושולחים למשתלה מזה חיים.
ודרך אגב, לפני שתי לילות היה מוישק תימור מדבר על רחל ינאית, היא בן אדם טיפוס. לא, הוא הנשיא, אבל היא הנשיאה כנראה. סיפור בפני עצמו, לא שייך. והימים עוברים, ואנחנו ישראלים, ועולצים לפלמח, ואנחנו באים הביתה, ואבא שלי אומר, נו, מה אתם עושים? סיקרט, סיקרט, הסודי, הכל, ואנחנו לא מספרים, רק נותנים לנו בגדים, חליפה, וחצאית מצמר, זה הפלמח, אני לא יודעת מאיפה קיבלנו, וזה מותר ללכת, ואין חופש, פלמח, פה לא מקבלים חופש. בנים מרשק וכולי, אנחנו ישראלים לכל דבר, ואני אוהבת לרקוד, ואני עובדת בצמחים, בנוי, בגינוסר, ורוכבת על סוס, ואנחנו לומדים נשק, יוצאים ועומדים בתחנה, ורואים עם הקצין הבריטי נכנס, ומיד מטלפנים, ואנחנו רצים עם הרובים חזרה לתחנה, כי היינו בחוף הים, התאמנו, בנות, ואש לילה, ו... ישראל. החיוך אנחנו... לא עוזב אותך, כמו עכשיו. החיוך לא עוזב אותי, כן אמרו לי. פה אני מחייכת, במקום אחר אני אדמעות מיד. עם מי התחתנת? אני מצאתי, אנחנו היינו נוסעים, באנו לחקוק, אחיינו שנה בגינוסר ושנה בנען. בנען היינו הכשרה גדולה, קיבוץ נען, דוד זהבי, ושרנו ו... היה נהדר, ושם היו טייסים, וטייס אחד ניגן אקורדיון, ואני, יש, והוא סידר לעצמו לגור על איזה שחכם, ואני באתי וישבתי מחוץ לזה להקשיב לאקורדיון. חיי הכשרה, והם שומעים מוזיקה קלאסית, ונהדר, ממש טוב, ועובדים, או בבית ילדים, או איפה שצריך. ובשלב מסוים הנוער העובד דואג שהכשרת נען תשלים את חקוק. ויש ויכוח אם ללכת לנגב, להקים יישוב חדש. זה אחר כך מתברר לי שהוא מקים בין 11 היישובים שקמים בנגב, הוא שומר להם, הוא בהכשרת בית השיטה, אני לא מכירה אותו. 43? לא, יום פה 46. 46, הוא מגיע. אנחנו באים לחקוק הכשרה גדולה, המון חבר'ה, ופה בינתיים אין כלום, ישנה חומה עד היום. זה המבנה הראשון שסולל בונה וחקוק, ואנחנו יותר מדי אנשים, ושולחים לפלוגות עבודה, שיהיה כסף לחיות. קצת כמובן הסוכנות וקק"ל עוזרים, החבר'ה עובדים בסיכול, אבל מחלקים. חלק נשארים פה לשמור על המקום, והרבה נוסעים לפלוגות עבודה. אני מגיעה לבית השיטה ועובדת בבית ילדים, ופעם בשבועיים או נוסעים בליל ביום שישי באה מסעית, ואנחנו עומדים על המסעית, מחזיקים בשלבים ונוסעים לחקוק. כולם באים לעינה, יש המון חבר'ה, אין מקום לישון, ישנים אחד על הרצפה, אחד מסתדרים, חלק במקום של הכביסה, שמחה וססון, ואז אני רואה בדרך עולה, הוא עולה ממגדל, יש פלוגת עבודה גם במגדל. עובדים אצל העיקרים, בגווניות, כותפים. אז מי זה? קוראים לו שלומו. הוא עושה פרצוף. כלום, באנו לחקוק, הוא עובד איפשהו ואני עובדת, וככה הכרנו. שלומו יליד הארץ? שלומו יליד הארץ, בכפר חסידים, עם ההורים שלו עלו. מרוסיה, זה רוסיה, נכון? לא רוסיה, זה גם פולניה. שכחתי. ההורים עלו בידיעה שקודם מחוץ לארץ רכשו קטע אדמה, ועד היום טוענים ששילמו בשביל איזה קטע אדמה, אבל לא יודעים איפה. הוא ואחותו ואחיו ושני אחיו. ובאים לארץ ובכפר חסידים, יהודים שהייתה להם חנות בדים, וגדלים פרות, ואחד האחים כמעט נכניס את הראש לתוך החבית של המים שהפרה שותה. וככה גדלים, אבל האבא חולה.
ונאלצים לעזוב את, את כפר חסידים, ויש מדריך חקלאי ממקווה ישראל שבא להדריך את העולים החדשים מפולניה, איך לעבוד, לאבד את האדמה, הולכים לקישון, קוטפים, עובדים, אחותו גדולה ממנו בחמש שנים, ובקיצור באים לפרדס חנה, והוא חי בפרדס חנה כל השנים, אבל זהו, זה סיפור פחות או יותר. והיום, בואי תגידי כמה מילים על המשפחה, כמה ילדים יש לכם. כן, ובקיצור היינו בפלמח, בגינוסר, ועלינו לחקוק כשהראשונים הגיעו ב-45. הוא ב-46, ואני הגענו לעינה ב-47. עכשיו זה 70 שנה, אני פה, הוא 71. אבל אני הכרתי את הראשונים בזכות גינוסר חקוק. אנחנו הבנות לוקחים את הסטן, כל בת לוקחת חלק כמה שם, ויש לנו ממקף, עמוס קינמון, ואנחנו הולכות ברגל בלילה, מגנוסר לעולים לחקוק. הוואדי זורם, זרם חזק, עוד יש הרבה מים, ואנחנו צריכים לעבור בלילה בלבנים, נכנס מים, עולים לחקוק ברגל, אין כביש כמובן, ואנחנו באים ויושבים החבר'ה הוותיקים, הם באים מהכשרת חפציבה. והם שמחים ומנגנים ושרים, הוא מתרגז, הם דופקים על השולחן, כל הזמן את אומרת דופקים, אבל באמת בשמחה, יש פטיפון, שומעים מוזיקה רוסית, זאת ההתרשמות שלי באחת או שתי הלילות שאנחנו עולים לחקוק, ואני מכירה כמה אנשים מהם, ובזה זה עובד. בשלב מסוים, הנוער העובד, התנועה, אנחנו עוד לא בקיבוץ המאוחד, רק עדיין עוד בפלמח, אבל עולים לחקוק, להשלים את חקוק. הם, כמובן, להכשרה זה תמיד, זה מתחיל עם 35 ולאט לאט מבקשים עזרת הורים ועוזבים, אבל נשארים. וכמובן, יש ערבים שמתנקלים ושומרים בלילה, והיו יריות, וסיפור חקוק היא התחלה. בסיפור בפני עצמו באים ילדים ומבקשים שנספר. כל אחד מנקודת זיכרונו. מתי התחתנתם? באיזה שנה? אנחנו התחתנו בשישי לשישי 50. זהו. ונולדה נועה, ואחר כך רעות. וכשאני ילדנו את רעות, חיפשתי שם כזה יפה. אז עבדתי עם חברה שאמרה לי, יש עגלה רעות. רעות? והיו פה ארגנטינאים, איזה מין שם, ריהוט? לא, רעות. לא הכירו את שיר הרעות, חשבתי שיר משם. ואחר כך נולד שי, והיום שי נשוי, שי חי ברמת גן, יש לו 4 ילדים, הבת שלו הבכורה גמרה צבא, הייתה בתאילנד, הביאה לנו את הפיל, הבת השנייה הולכת ל-8200, אתמול היה ברדיו, מה גורלם אם הם צריכים להחזיר למדינה את מה שהם למדו. אתמול הייתה תוכנית בערב חדש. ושני בנים, אשתו גננת, כולם עומדים אצלה בתור. הבת הבכורה נועה חיה בפרדס חנה, אצלה, יש לה הנכדים, כולם אצלה הרוב, שישה. באים, ובעלה שף, גם כן בן עין החורש, ארץ ישראל. משפחה. ורעות חיה בחקוק, ובעלה אבי מנהל הקהילה, והוא עוזר לנו, קיבלנו עכשיו את העובדת הזרה. אמנם לא בשמחה, רצינו, אבל הוא בן 90, נפל כמה פעמים. אני הייתי עכשיו חולה במקרה, הייתי בבית חולים, היה לי שלבקת חוגרת. בצורה קשה מאוד. הגיע לראש, ואז הייתי בצפת ובפורי. אני עכשיו בהחלמה כביכול. לדבר אני יכולה, אבל ללכת פחות. ואנחנו עכשיו עוברים ימים לא קלים. החום הזה א', אבל גם עובדת. הצלחנו, בחורה נחמדה, משתדלת מאוד, עוזרת לנו. אני לא רגילה שיגישו לי, אבל... אומרים, תתרגלי, מגיע לך, את גם משלמים. אנחנו ככה. ויש בחקוק, עוד נשארנו עוד ותיקים
אפשר לספור כמעט על יד אחד עוד קצת. מאותה הכשרה, קצת לפנינו, קצת אחרינו, מעט מאוד, קצת חולים, עוד עובדות, יש הודית, זה השלבים של הוותיקים. ומנהל הקהילה, החתן שלנו, מאוד מנסה לקלוט אנשים נוספים שיבואו לחקוק, ויש לנו קבוצה אקולוגית, שקיבלנו אותם כשהיינו על סף מצב קשה מאוד, כשהקיבוצים, והם הציעו את עצמם, רוצים לבוא לגור בחקוק, ויש להם, למה לא, למה לא, והיום יש להם רצון גם להשתלט, אבל משתדלים לעצור את זה. כי הם הרבים היום, אנחנו כמעט... מה זה אומר קבוצה אקולוגית? קבוצה אקולוגית זה אומר, יש להם כמה עקרונות. לא רוצים שירססו, אבל מוכרחים לרסס, יש לנו גידולים. אז מרססים כנראה עם חומר... הבנתי, כלומר, האג'נדה שלהם זה איכות הסביבה. כן, בדיוק, משתדלים, ויש להם בית ספר, בית המעיין, ובאים הרבה אנשים רוצים מאוד להתקבל, אבל עוצרים את זה, כי הם 40 משפחות כבר, הגיעו 8, ועושים כמה כנסים משותפים, חגיגות, יש יום שוק, פעם בחודש שוקוק, יש אביבייה וקיצייה, יש להם דברים, יש חבר'ה לעניין מאוד סימפטיים מאוד, אבל יש גם קיצוניים, אנחנו פה, מגיע לנו, אנחנו פה, עכשיו אנחנו הרוב, אולי לא רוב מספרית, אבל הרבה ילדים לכל משפחה, 3-4 ילדים, באמת הרבה ילדים, ועדיין לא יורדים מספיק. כן, זה החיים שלנו, וקצת קשה להם עכשיו. אבל הבת שלי פה. בוא תבחרי איך הילי. לסכם. איך לסגור את הרעיון הזה. באמת, על הרצף הזה של החיים שנולדת שם באוסטריה, שנאלצתם לברוח על החיים, גם אם לא קראתם לזה ככה, אבל קראתם את המפה, שסבתא שלך הוגלתה עד מאוריציוס, וכל זה כדי להישאר בחיים, והנה, את ממש שורש עמוק של הארץ הזאת. איך את רוצה לסגור את הרעיון? תראי, לא חשבתי. אני שולפת. זה בעיה שלי. זה לא בעיה. ואז אני, לפי השאלה, אומרת ככה. ברגע, יש איזשהו יתרון. אני מבינה, אם להגיד לרופא, או שפה אני יושב, אפילו החתן, יכול לצחוק עליי ולהגיד, את מפולניה. אבל אני מרגישה טוב עם זה שאני קצת יוצאת דופן מהסברס. לא מתעלה חס ושלום, אין לי עוד. אבל אני בהחלט מרגישה שאני מתעניינת ורוצה לדעת מה שיותר ומשתדלת לקרוא כמה שיותר. בעבודה שלי ידעתי מה אני רוצה, רציתי להיות מנהלת חשבונות, עשיתי את זה כל בוקר ב6, לרוץ לעבוד, בלי לפקפק. לא נסעתי לטיולים, אחר כך נסענו בשלב מסוים. היינו הזוג הראשון שהקיבוץ נתן לנו כסף לנסוע, אחרים נסעו בכספר. אני מרגישה ישראלית ושורשית, ויחד עם זה, היום שמדברים, הנכד שלנו פה, בחור מאוד, הוא מורה לפסיכומטרי, יש לו ראש טוב, והם לא מרוצים מהפוליטיקה, ולא נורא לחיות בארץ אחרת, ואני לא כל כך כועסת. אחותי כועסת. מה את מדברת? מה את מדברת? את מוכנה ש... ואני לא כל כך כועסת, כי גם אני חושבת שהיום המצב לא טוב. וזה אכפת לי. עכשיו, אנחנו יחד היות בעלי, הוא לא רואה. והוא בראש אחר. אנחנו לא כל כך... אנחנו לא הרבה מדברים פוליטיקה. יותר אנחנו עכשיו, פעם היינו אוכלים אצל רעות,
שישי שבת, מדברים עם הנכד, ארבעה ילדים יש לי רעות, שלושה בנים ובת. מדברים, פוליטיקה מדברים, זה אחרת. היום אני רואה מוזיקה אנגלית, זמרים, בוב מרלי, ענין בן שנתיים וחצי, בוב מרלי. זה לא אני. אנחנו עוד אוהבים את השירים של הפלמ"ח, אבל יש בעיה עם המצב בארץ. יש מצב, אני לא טוב. אבל אני אוהבת לדבר על וינה ולספר, בהחלט. ואני שמחה שבאתם. ומה את אומרת למשפחה שלך, לכל הנכדים והנינים שיגדלו ושיהיו כולם בריאים? איך את מברכת אותם ככה? בואי... הנה, חיילת שלי, שלנו, במצפה רמון, מסיימת תוך חודשיים. אמיתי, מה את רוצה לעשות? כן, אני יודעת, אני אסע לטייל, ועכשיו אני אסע עם תגלית, קצת להכיר את הארץ, היא מכירה יותר את השירים, גם כן, מאשר איפה זה... יער הקדושים או איפה, אז היא ביקשה מהצבא לטייל עם תגלית איזה, ואחד הנכדים הוא מדריך אותם שלושה שבועות, הגיעה קבוצה מבריטניה, מאנגליה, והוא מדריך אותם, והבת שלי הראתה לי את התוכנית, הם לא יכולים לנשום ממקום למקום שיספיקו בשלושה שבועות. אני אומרת להם, להם, לא מדברים עם, על הארץ, אבל זה ברור שהלכו ללמוד. הבת הבכורה של הבן גמרה צבא, הייתה בתאילנד עם החבר פה שם, רוצה ללמוד ריפוי בעיסוק. כן, מתאים לו, להצלחה. הבת הבכורה שלנו בפרדס חנה, בת שיש, נועה כבר בת 60, נכון? 61. נועה. הבת שלי, ככה דומה לי. אני אוהבת לדבר איתה, לשוחח איתה. בעלה שף, עושים קצת אירועים בקיבוץ. מארחת הרבה מאוד את הנכדים. ומה את מאחלת לך ולשלמה? בריאות. אני מרגישה שהפעם הזאת הייתי בבית חולים וקיבלתי המון סטרואידים עקב המחלה שעלתה לי. הרופא אמר ש... יש פגיעה בכלי דם זעירים. היה לי כאבי ראש וכאבי גב, כמובן, השלבקת הזאת. אני מנוטרלת מפורים. זה התחיל בפורים שגילינו את השלפוחיות, ואני עד עכשיו, אחרי בית חולים, לא מתאוששת. לא מתאוששת. אני מצטרפת לברכות, שרק יהיה טוב, שכולם יהיו בריאים. היה לי עונג. אמיתי, לשמוע אותך, החיוך שלך הוא חיוך מקרב ומשמח. תודה רבה. תודה לכם, המון תודות. זה, לא ציפיתי למפגש כזה נעים. תודה רבה. בתמונה רואים את אבא שלי שחי בחקוק כ5 שנים אחרי שאימא נפטרה. אבא היה בן 78, אחותי ואני, ועל ידי עומד שי, הבן הצעיר שלנו, שהוא פה בגיל הזה, אני חושבת, בן 12. אנחנו התחתנו, היינו כבר בחקוק, אבל התחתנו בפתח תקווה, יחד עם אחותי, באותו יום, שתי חתונות, שתינו, אחותי לפני שקיעת השמש, ואני אחרי. בכדי שזה אסור מבחינה יהודית, כנראה. והוא שלמה, ואני אליזה, בשישי לשישי 50. זהו, אנחנו חגגנו 60 וכמה שנים לפני. וזהו, אנחנו עד היום חיים בוויכוחים, בשלווה. משפחת שיפמן, שלושת הילדים, נועה, רעות ושי. זה בדירה הקודמת שלנו, בית הפלמ"ח ביום הולדת 75, נגיד. יום הולדת 80 של אליזה, ואנחנו מבלים בווילה מלצ'ט,
זה קרוב לחקוק, ופעם בשנה אנחנו משתדלים לכנס את כל המשפחה וחוגגים חמישי, שישי, שבת.